מה אם הייתי אומרת לך שהאור שלך יודע לדבר? היית מאמינה? הוא לא מתקשר במילים, הוא משדר במסרים, והקמת שאת רואה במראה זה המסר שמנגנון היופי הפנימי פשוט נעצר. הכל מתחיל באפידרמיס, מגן על החוט והזוהר שלנו. כשהוא נחלש, מופיעים רפיון ואובדן חיוניות. כדי להשיג תיקון אמיתי, אנחנו חייבות לרדת עמוק יותר, אל הדרמיס. שם שוכנת רשת ה-ECM, השלד הסמוי של האור. כשהקמת מופיע, זהו סימן ברור. תאי הפייברובלסטים, הבנאים של האור, הפסיקו לייצר את התשתית הזאת. שיטת ריבייב מציגה את חזית האסתטיקה הרגנרטיבית. כמאסטרית קלינית אני מיישמת את אומנות הנדסת הגירוי המבוקר. דיוק מוחלט בעומק ובאיכות האות שנשלח לרקמה. אות שמאיר פקטורי גדילה ושולח פקודה לרימוד למיד. בנייה מחדש של הרקמה מהיסוד. זהו הלב של מערכת DNA. מודל 4 השלבים לרימודולינג מוחלט. בלנס לאיזון, ברייק להטמעת הגירוי, בילד לבנייה ובוסט להעצמת התוצאה. סינכרון מלא בין גוף, נפש ואור לאור. זוהי פרו-רגנרציה, גישה מחזירה לאור את היכולת לשקם את עצמו. התוצאה היא לא מראה עשוי, אלא יופי חיוני, זוהר וטבעי.